יותר מאשר ביתה. הביתה תהיה מדויקת בדיוק. בדיוק, כדי שהפס יהיה מדויק, הוא מדויק יותר בגלל שהוא חלש יותר. כל שדברים הם חלשים. כמו שאנחנו נעשה חלש יותר, ככה יהיה מדויק, כמו שיהיה חזק יותר, ככה פחות מדויק. אז עכשיו אנחנו הולכים לתרגל את זה, אוקיי? אני מבקש מכולם, אתם רואים מאחורה שלושת הטורים עם הקונוסים והכדורים? שלושה טורים מאחורי הקונוסים, עוזרי מאמן, בואו לעזור לי.